בתקופה הזו של השנה יש לכולנו הזדמנות לקיים את התפילה אבינו מלכנו מנה מגפה מנחלתך ולצאת ולהתחסן. מגפת הדלתא משתוללת ברחבי העולם. בארצות הברית למשל יש עלייה של 1000% בחודש האחרון. לכן אנחנו קיבלנו החלטה שאזרחי ישראל יהיו הראשונים בעולם לקבל את החיסון השלישי המשלים. יש לנו אינדיקציות שהחיסון הוא יעיל, הוא יעיל במניעת תחלואה קשה. זאת אמירה מאוד משמעותית, החיסון הוא בטוח ויעיל. עכשיו מדינות אחרות בעולם כבר הולכות בעקבותינו, גרמניה, בריטניה וארצות הברית נעות גם לעבר מתן החיסון המשלים. בשבוע שחלף התחסנו 420 אלף ישראלים מעל גיל 60, זה למעלה משליש מסך קהל היעד, ואני שמח לבשר שבמהלך היום אנחנו נעבור את 500,000 המתחסנים. זה הישג אדיר, אבל צריך להגביר עוד יותר את הקצב. אנחנו חייבים לחלוף על פני המגפה, לנצח את המגפה במרוץ בינינו לבין המגפה, בין מאמץ ההתחסנות לבין קצב המגפה. לכן אני מבקש מכאן, מכל בני ה-60 ומעלה שעוד לא התחסנו, קשו להתחסן כבר היום, כבר היום תקשו להתחסן, תקבעו תור או אפילו תגיעו ישר למרפאות. אני דיברתי בדרך לכאן עם מנכ״ל הכללית, הוא אמר אפשר לבוא ישר למרפאות אפילו בלי תור כדי להתחסן. והנקודה החשובה לאותם בני 60 ומעלה, התווך הזה מעכשיו ועד שהתחסנתם פלוס 5 ימים אחר כך, זה זמן מאוד מסוכן, אתם בסכנה. לכן עד שלא התחסנתם וחלפו 5 ימים, פשוט אל תגיעו למקומות הומי אדם, תשמרו על עצמכם בצורה מיוחדת. אחרי שתתחסנו תוכלו שוב לצאת, כמובן עם מסכות, אבל חבל חבל להיפגע וחלילה למות רק בגלל חוסר זהירות בימים הקרובים. ובמיוחד אני מבקש מצעירי ישראל שעוד לא התחסנו, פגשתי אתכם שבוע שעבר, תצאו להתחסן עוד היום. לא לכל בן אדם יש הזדמנות להציל חיי אדם, לכל אחד מצעירי ישראל. אם אתם יוצאים ומתחסנים, אתם גם שומרים על עצמכם ומצילים חיי אדם. לכו לעשות את זה, הרבה מתחילים, כולם כבר יודעים שהחיסונים האלה הם בטוחים, כל מי שבין 12 ומעלה שיצא להתחסן, וככה גם יבטיח לעצמו שנת לימודים חלקה. כל ישראל ערבים זה לזה, זו המשמעות של ערבות הדדית, לא רק להיות אנוכי ולחמוק מזה, ללכת ולעשות את זה. אם נתחסן באלול, נוכל בעזרת השם לשמוע שופר ביחד בתשרי.